נסיעה בהייה. לבהות בלי להפעף בכתמים שנראים טריוויאליים, למקד מבט בפרטים הקטנים, לגלות שיתופי פעולה, רוח עם ענפי צמרת, להכיר את הסוואנה החדשה, עפי שוליים, זבל ועשבים. בהייה. נופי נפש. לראות השתקפות של עצמנו. עקמת. בשדרת נוף אקראי. לשאוף להכניס בטן, לעמוד לרגע בתנוחת העץ, להרגיש מוכן לבהות בכל מקום, ברכבת, עם יד אחת על הכידון או לפני העלייה לאוטובוס, לבהות בהרכב הפלטה של צבעי הנוף, חלקים קהים מכסים שכבות, אבריריות, צצות הולכות ונעלמות. להתרחב עם האופק. לא ברור שהמראה נצחי. להחליט על צפייה פעילה, בהייה מכוונת. מבט רענן. כעת, לצמצם מישונים. להרגיש הכתמים ואת מה שעשינו במקומות החשופים. לשאוף נוף בתנועה. להאיר סימנים וקודים. שרידי צומח, דומים, מרקמים וצללים. שרידים קדושים של שירה צמחית. זיכרונות מתוקים, מלפני ששלטו הכל, אפילו את האוויר. למסגר קטעים, לברוא ויברציות זעירות, להרים למעלה, מעלה, להתבונן עמוק, נמוך, להזמין קשרים חדשים, לוותר על הטבע הנשגב, לכבד צידי דרכים, נופי שוליים. לחשוב מחדש על הנגיעות שלנו בשטחים הפתוחים.